ספר אמירים, ריקי מדברת. כמו שראיתם, זה בית הספר שלנו. וגם שלנו. ושלי. וגם שלי. ושלי. ואני אוהב אותו. אל תגזים. כולה בית ספר. נכון, בית ספר זה בית ספר. אבל יש כאן גם משהו מעבר. לא יודע להגיד בדיוק מה. אבל אם כבר הולך לבית ספר, לפחות משהו עם ערך מוסף. אז מה תכלס אני רוצה מבית הספר שלי? ומה עם בנים? וואו, אתם כאלה שטחיים. קודם כל מה שאתה רוצה בבית ספר, זה יחס אישי. הכי חשוב מבחינתי שיהיה לי עם מי לדבר, שכאילו שאני אדע שיש מישהו שומע אותי. כן, גם זה קורה. ויש לנו גם כיתות קטנות. נכון, וגם מבחר גדול של מגמות. ופה זה ייקח קצת זמן, אבל בואו נתחיל. יש מוזיקה. לקחת את ידי בידך ואמרת לי, בואי נרד. אנחנו עושים מוזיקה ומאמינים מוזיקה וחיים מוזיקה, ואנחנו שותפים עם רימון, בית הספר לג'אז ומוזיקה קלה. אנחנו חברים עם יוני רכטר שמבקר פה על בסיס קבוע, דני רובס שהיה פה בשבוע שעבר. מדעי החברה. מדעי החברה, לקחת חלק בניסוי של החיים. ערבית. دراسة العربية هي معرفة لغة الجيران والثقافة، يعني לאן שתביט, ערבית. מדעי המחשב. אתם מבינים שכל מה שאתם נחשפים היום, טלפונים, טלוויזיות, טאבלטים, כל מה שאתם רואים בטלוויזיה, שיגור טילים, הכל זה מדעי המחשב. אז מדעי המחשב זה העתיד. ביולוגיה. פה אנחנו משלבים למידה של חקר, למידה מעשית, עבודה בשטח והמון עניין. אומנות. אומנות מאפשרת לתלמיד לעסוק בדברים הכי בוערים לו, שהכי מעניינים אותו. תיאטרון. לדעת לשחק את החיים בגדול. אנחנו לומדים פה את שפת התיאטרון הקסומה. פיזיקה. המציאות עולה על כל דמיון. אצלנו במגמה מגלים איך. מחול. אצלנו במגמה, מחול זה הכל. זה המקום לגדול, ליצור ולהביע. וחוץ מלימודים, גם תרומה לקהילה זה משהו שמאוד חשוב לנו בבית הספר. תאמין לי, אנחנו יודעים את זה גם בלי שהבית ספר יישב לנו על הראש. רק ציינתי, סליחה. אז אנחנו עושים דברים בקהילה, כמו למשל טקס רבין. ניקוי הוואדי הקסום, עבודה עם ניצולי שואה, ומחויבות אישית בכל מיני מקומות. והכי חשוב זה שיהיה קפה כמו שצריך בחדר המורים, ואוכל משובח שהמורים מביאים לישיבות הציונים. כדי שהציונים יהיו בטעם טוב. טוב, לנו יש לפחות מטבחון. אבל אין על הסנדוויצ'ים של אמא. ואני חייב לספר לכם על הטיולים השנתיים. כי בטיול האחרון, מה שהלך שם, אתם לא מבינים. הלכנו הופ, מה אתה מדבר על זה? זה לא משהו שכולם צריכים לדעת. הטיול השנתי האחרון היה מטורף. עשינו טיול מים לים, וכל כך נהנינו שהיינו צריכים לעשות אותו שוב פעם, ויצאנו כמה חבר'ה בקיץ, ועשינו את הטיול שוב פעם, והיה מדהים. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. והמורים פה די סבבה. זה אחד היתרונות בבית ספר חדש. אנחנו סבבה. אנחנו סבבה. סבבה. והלב והמשרד שלהם תמיד פתוח בשבילנו. בטח פתוח, תמיד פתוח. אנחנו מאמינים בקשר אישי, בעשייה ערכית וחינוכית, בעידוד למצוינות, בתוך סביבה אסתטית ומזמינה. וזה מה שמוביל לילדים שמדברים ככה על בית הספר שלנו. טוב, זה
לא חוכמה לתת לנו לדבר דברים טובים על בית ספר. אבל אנחנו כבר פה, ואנחנו אוהבים להיות פה. וזה הבית השני שלנו. בית ספר סוכר. מדהים. בית ספר ליגה. עונג צרוף. מגניב.